שלום, ברוכים הבאים למעבדה של טבע. אני דוקטור מולקולה, והפעם ניסוי מדליק בלון על האש. מה צריך? בקבוק קטן עם קצת מים, כמה בלונים, נר, מצית, ומאוד חשוב, השגחה של מבוגר. אם אני אקח בלון, אני אנפח אותו ואני אשים אותו על האש, מה יקרה? בואו ננסה. משקפי מגן. הבלון התפוצץ. למה הוא התפוצץ? בגלל שהלהבה חמה, והיא קורעת את הגומי של הבלון. ברור שזה יתפוצץ. אבל עכשיו אני רוצה שהבלון שלי לא יתפוצץ. מה אני יכול לשים בפנים שישמור עליו? כבר נתתי לכם רמז בהתחלה. מים. אני עכשיו אכניס את המים לתוך הבלון. מלבישים אותו טוב טוב על הפייה, הופכים ונותנים לכל המים להיכנס פנימה. עכשיו יש לנו בלון מלא מלא במים. עכשיו זה בדיוק את אותו דבר, רק שיש קצת מים בבלון. מוכנים? אמא! סבתא! לא! אוי, זה מפחיד נורא. הבלון לא מתפוצץ. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אז איך זה קרה? המים שבתוך הבלון, יש להם תכונה מאוד מיוחדת, הם יכולים לאגור את החום, הם אוגרים את החום של הלהבה פנימה, ובעצם שומרים על הגומי שלא יתפוצץ. איפה רואים את זה בעולם? כאן על פני כדור הארץ יש המון מים, והמים אוגרים את כל החום שמגיע מהשמש, ושומרים עלינו, ובעצם בזכות המים אנחנו יכולים לחיות על פני כדור הארץ. אז שלא יעבדו עליכם, זה לא קסמים.